בוקר טוב, יום חמישי, מסכת כתובות דף נ"ז. הגמרא מביאה מחלוקת בשאלה מה היקף המחלוקת בין רבי יהודה ורבי יוסי לגבי מחילת כתובה. האם זה בתחילת חופה או בסוף חופה, תחילת ביאה, סוף בועה. בסופה של גמרא, הגמרא מביאה כמה לישנות. והמסקנה של הגמרא זה שעדיף לה להעמיד אקא משמע לן. דפליגי. תרי אמוראי התמי דנפשי הוא, ולא פליגי תרי אמוראי אליבא דחד אמורא. עדיף לנו להעמיד מחלוקת אמוראים, כשכל אמורא אומר את דעתו, ולא להגיד שנחלקו האמוראים בשאלה מה אמר רבם. עדיף לנו להגיד שאמוראים נחלקו בעצמם, ולא נחלקו בשאלה מה הרב שלהם אמר. מסביר רש"י למה עדיף לנו להגיד שהמחלוקת היא מחלוקת מהסוג האחד ולא מהסוג השני. סוף סוף מחלוקת זה מחלוקת. למה זה משנה? אומר רש"י יסוד מדהים. כשאנחנו נחלקים בשאלה מה אמר רב פלוני, ברור שמישהו מאיתנו אומר אמת ומישהו אומר לא אמת. שהרי או שרב אמר כך או שהוא אמר אחרת. אז מישהו משקר כאן. אבל כשרב ושמואל, או רבי יוחנן ורבי יהושע בן לוי, או רבין ורבי דימי, נחלקו בעצמם, אז לכל אחד יש את סברתו. אז זה לא שמישהו משקר, אלא שלכל אחד יש לו עמדה משלו. כל זה אומר רש"י. אני קורא עכשיו את מילותיו המדויקות של רש"י. אין כאן שקר, כי כל אחד ואחד סברת דידי כאמר. מר יאיב טעמה ליתרה, ומר יאיב טעמה לאיסורה. אחד נותן טעם להיתר, ואחד נותן טעם לאיסור. מר מדע ממילתא למילתא אחי, ומר מדע ממילתא למילתא בעניין האחינה. כלומר, אחד חושב שהדמיון הוא חיצוני, השני חושב דמיון מהותי, וכן הלאה. ואיקה למימר אלו ואלו דברי אלוקים חיים. סוף סוף, הרי הקדוש ברוך הוא אמר דבר אחד, אז לכאורה גם כאן זה שקר. כמו שכל אחד מבין שרב אמר או א' או ב', אז ממילא גם אלוקים אמר א' או ב', אז למה זה שונה? אומר רש"י, כי זימנין דשייך הייתמה, וזימנין דשייך הייתמה. כשאתה אומר מה הוא אמר, אז מה הוא אמר, זה דבר שאו שהוא אמר א' או שהוא אמר ב'. אבל כשאתה לא דן בשאלה מה הוא אמר, אלא מה אתה מסיק מא' לב', יש צד כזה ויש צד אחר. וממשיך רש"י, זימנין שייך הייתמה וזימנין שייך הייתמה. שאתה מתהפך לפי שינוי הדברים בשינוי מועט. וזה יסוד גדול בהבנת הרעיון של מחלוקת. כלומר, רש"י בעצם אומר לנו שלמה אנחנו אומרים אלו ואלו דברי אלוקים חיים בדברי תורה? כי לכל דבר, לכל רעיון בתורה, יש מרכיבים כאלה או אחרים ברעיון הזה. והמרכיבים הללו יכולים באמת להיות כאלה וכאלה שונים, וממילא ברגע שהמרכיבים האלה שונים, יכול להיות שהדין גם ישתנה. אז לכן זה לא שמישהו משקר. שניהם רואים, כל אחד לוקח איזה נקודת מבט מסוימת, ויכול להיות שבאיזה שינוי קטן, נקודת המבט גם היא תתהפך. ולכן הם בעצם אלו ואלו דברי אלוקים חיים. ולכן אנחנו מעדיפים להעמיד מחלוקת בשאלה של מה סובר רבי יוחנן, מה סובר רבי יהושע בן לוי, ולא להגיד שרבי יוחנן ורבי יהושע בן לוי נחלקו במה אמר רב, או במה אמר מישהו אחר. כי אז בהכרח מישהו אומר לא אמת. אוקיי. המשנה ממשיכה ועוסקת באחת השאלות אולי המשמעותיות ביותר, בהבנת הפער בין תקופת האירוסין לתקופת הנישואין. אומרת המשנה, נותנים לבטולה 12 חודש משתבעה הבעל לפרנס את עצמה. וכשם שנותנים לאישה, כך נותנים לאיש. בעצם המשנה מגדירה לנו מהו פרק הזמן שאנחנו מאפשרים לבחורה המאורסת לאיש, להתמהמה, להגיד אני לא מוכנה, להגיד אני לא בשלה נפשית, לא בשלה ככה, לא בשלה אחרת, וכמובן אותו דבר גם לגבר, יש זמן. אבל
זו המשמעות של להיות מאורסת, או לקדש אישה, או להתקדש. שאתה התחייבת שבבתולה, עד 12 חודש אתה תינשא לה, והיא מתחייבת להינשא לך. וכך גם בתקופת, ובאלמנות זה 30 יום. נמצאנו למדים שתקופת האירוסין בזמן חז"ל הייתה יכולה לארוך חודשים רבים. נשים לב שאצלנו הפער בין האירוסין לנישואין הוא 3 דקות, כאורך קריאת הכתובה וברכת שהחיינו בהתעטפות על הטלית, שזה זמן קצר מאוד, וזה כמובן פער דרמטי בין המציאות של היום למציאות של חז"ל. שלום שלום ובוקר טוב.